ההגנה של הפועל באר שבע פשוט מקרינה חוסר ביטחון, הגנה חלשה מאוד. הכדור עכשיו של גפני, מיוקה באמצע, גם אילייב, גם כחלון, ישראלביץ', הכדור הולך לכחלון, הנה הנגיחה הזאת של מיוקה. ייני, ישראלביץ' מקבל את זה. הכי טוב של מכבי תל אביב בפתיחת העונה. אתה רואה סט. כדור הולך למיוקה, אין כאן נבדל, כחלון כבר באמצע, מיוקה צריך לגמור עניין לבד, הכדור בקורה. הכדור של תומש עכשיו. תורפים יפה במכבי. וייני כעת. היה טובה ומסירה טובה לשפחון. מיוקה במרכז, מחכה לכדור הזה, חזק מדי המסירה של שפחון. עוד איבוד כדור של מ"ס אשדוד, ושוב אילייב יכול להוציא את מכבי תל אביב קדימה, מעביר את הכדור בין רגליו של קינג ושולח את מיוקה שמאלה. הכדור הזה מעט חזק מדי, אבל מיוקה מגיע בסופו של דבר. אילייב וכחלון ממתינים למסירה של מיוקה שעובר שם נהדר. זה יכול להיות מסוגל עבור מכבי תל אביב, זה צריך להיות השני, וזה השני. שפחון, גפני מצטרף. עוד כדור לתוך הרחבה של בני יהודה, יבוריאן. ייני. יוסי שפחון. יש לנו כאן כדור חופשי. את הראשונה כאן בבלומפילד, עדיין בלא שערים. יבוריאן. ייני. יבוריאן. דור מלול הולך לאגף הימני, למשבצת של כחלון, ותומד משחק בקישור האחורי לצידו של ייני, והכדור הולך למיוקה, חלש. ליאוז'אן מצטרף כעת. שירן ייני. כדור טוב לתמוז. תמוז הופך את זה. דוביץ' בשער הגרמני, שוערה של הנובר. במגרש, שלוש של רועש, והנה התאמות ל-1-0, ופתאום צריך להפקיע!